חתונה וגירושין. לא תרן. אבל אתם לא נשואים. אל לבוא. נלך לאליה ונקנה את ביתם. תרן. מה? תוריד את האחרון, תוריד את האחרון, אל תהיה ילדה. תהיה ילדה, אליאב. תוריד את האחרון. בא אליך, אני בא. קדח, איפה הוא? צמן לי אותו. אמרת שלושה אנשים, אליאב? הוריד שלושה. אני פה איתך, אין פה אף אחד. פה אף אחד, אני איתך, מה יש לך? קונטק! אני נוחת עליו. ראיתי אותו. אה, אני בא להוריד לודת, אני בא להוריד לודת פה. בואו, בואו לחנות חזרה, בואו לחנות חזרה, בואו לחנות. בואו לחנות חזרה, בואו לחנות חזרה. תן, תן לי לקנות, אלי. לא. לא, לא שמה.